מול מיליארדים של שונאים, מקיפים אותנו מיליוני טילים, מיליוני אטומים, אנשים צמאים לדם נקיים, מים גנובים, זה התפקיד שלהם, הם לא יכולים, הם לא מסוגלים. זה למה? כי שם השם נקרא עליך, ומכה, אתה שם תפילין, בשבילם זה כיפת ברזל, הם לא יכולים להתקרב יותר. לכן כמה צריך להתחנן לשם שייתן בלב אדם מניח תפילין, כשלא יסתלק מעליו השמירה. כתוב בגמרא מנחות, אדם שמניח תפילין, עליו הכתוב אומר, חונה מלאך השם, סביב לירה ויחלצם. ולכן אומר פה בעל התניא, על הפסוק הזה, תסתכל על מי שמעל ראשך, משגיח עליך, הרי יש את הנשם. יש את הנשם, דם את הנשם, כשם תמצא איתך. איך שהוא ילך זהו, מה ראיה שלי? מהזוהר. וחדן תסתלק מינון, רק השם עוזר אותך לשנייה, השתלו כולו כגופה בלה נשמתה. כי הוא לא רוצה להגיד מת, זה פוגע, הוא אומר לך לא, לא מת, גוף לנשמה.